שלום וברכה, כ' חשוון, בתורה ויהי הם מריקים שקיהם, תורה י"ז. זה פירוש רב ספרא משתאי. זימנה חדה, ומספר רב ספרא, זמן אחד הלכנו כאזלינה בספינה. הלכנו בספינה, הפלגנו בספינה. וחזינן, ראינו היו קברה, ראינו דג, דאפיק רשע ממאיה, שהוציא ראשו מהמים, והית לקרני, היה לו קרניים, וחקק עליי, הוא חקוק עליהם, אנא בריאה קלה שבים. אני בריאה קלה שבים. והבינה שין פרסה. ראינו את גודלה, היא מספרת שהיא 300 שין פרסאות. והיא הולכת ואזלינה לפומה דלוויתן. אז היא מהבריאות הקטנות שבים, כך אומר הרשב"ם, והוציאה את ראשה עם הקרניים, היא מספרת שהיא הולכת למאכל של לוויתן. כן? שהיום זה הסעודה של לוויתן שאוכל את הדג הזה. אמר רב אשה, אהו עזה דימה הווה. אומר הרשב"ם שכל מה שיש בשה יש בים, חוץ מן החולדה. אז היא, כן, דבחי שביעית לקרנה, יש כזו חיה, היא חופרת, למה יש לה קרניים? חופרת בים בקרניה, לבקש אחר מזונותיה. ככה מסביר רב אשה. אומר רבנו, חזינה היא קברה דאפיק רשע ממאיה, קברה זה בחינת הטוב. שהם חלקי נשמות ישראל עם הגרים, כי דגים אספתן ומטהרתן, זה בחינת חלקי הנשמות, בחינת רוחו ונשמתו אליו יאסוף. בחינת גרים, בחינת דיבי עמים נאספו. על שם זה החכמים נקראים בעלי הסופות שהם מאספים הטוב עם הגרים, וזה הטוב עם הגרים אפיק רשע ממאיה. היינו שמוציא את השכל משטיפת המים הזדונים, שהוא הכסילות השוטף על השכל. אז מוציא את השכל עם מים הזדונים מהכסילות. והווה לקרנה וחקק עלי אנא בריאה קלה שבים, ואבינה שין פרסה ואזלינה לפומה דלוויתן. קרנה זה מבחינת צדקה, מבחינת הון יוסיף רעים, שהוא עיקר הקרן הקיימת לעולם הבא. כמאמר מונבז, אבותיה גנזו למטה ואני גנזתי למעלה, וחקק עלי הוא עיני על ידי הצדקה נעשה חקיקה, מבחינת הכתב, מבחינת ושמעו הולך בכל המדינות. אומר רבנו, להטוב הכבוש בנעק ומאורו בתשובה לשוב לשורשו, כי הטוב זוכר את עצמו. אנא בריאה קלה שבהם, אנו שאני למעלה מכל העולמות. ים היינו המם, היינו, זהו 4 עולמות. יוד הוא חוכמה, מתפשט בכל העולמות, כולם חוכמה עשית, כן, אז מם זה 4 עולמות, זה כל העולמות, יוד זה החוכמה, ים, האותיות הללו רומזות על החוכמה שמתפשטת בכל העולם. אנא בריאה קלה שבהם, מסביר רבנו, אני למעלה מכל העולמות. וזהו בריאה קלה שבים. היינו שכמו שהדבר הקל הוא צף למעלה, כן הנשמה הוא הטוב, הוא למעלה מכל העולמות. והבנה שין פרסה, דהיינו הנשמה נזכרת, שהנשמה נזכרת, שהייתה בבחינת ישראל, עלה המחשבה תחילה, הנשמה נזכרת בטוב, שהייתה במחשבה תחילה, כשברוך הוא נמלך בבריאת העולם. בבחינת המה היוצרים יוש ונטעים עם המלך ומלכתו, שנמלך, ככה דרשו בנשמותיהן של ישראל, בשעה שבריאת העולם, בריאת העולם. דהיינו שהיא נזכרת שהיא במעלה גדולה מאוד כזו, מעלה גדולה כזו. הנשמה נזכרת. ואתה הולכת לקלן והפסד חס שלום. ככה היא רואה ומבינה. שין גודלה, הווה, נע, שין פרסה, אותה בריאה קלה, זה, שין זה המחשבה נחלקת לשלושה. כן? לשלוש ראשים, מחשבות שכליות, מחשבות מידותיות, מחשבות מעשיות. פרסה זה רגל, היינו עצה וכל העם אשר ברגליך, הנמשכים אחר עצתך. היינו שהנשמה נזכרת שהייתה תחילה במחשבה, ובא נמלך ונתייעץ בריאת עולמו. ואשתה אזלינה לפומה דלוויתן, היינו כיליון והפסד חס שלום, על ידי זה מרחמת על עצמה הנשמה, והיא נתעוררת לשוב לשורשה, ונעשין בעלי תשובה וגרים. אמר רב אשה, העיזה דימה דבחי שביעית לקרנה, עיזה זה בחינת עוז, היינו יראה, כי תפארת עוזם מועטה, דבחישה היינו בחינת הצדיק, שחפש תמיד אחר התפארות שבכל אחד מישראל, ואית לקרנה היינו בחינת ברצונך תרום קרננו, היינו אהבה שנתגלה על ידי הצדיק, כי על ידי כל הבחינות הנ"ל יתגלה אור הצדיק, שעל ידי זה זוכים ליראה ואהבה. זה נקרא ואית לקרנה. כן, ברצונך תרום קרננו. וזה ויהי מריקים שקיהם, היינו בחינת לבשו שמיים כדרות ושק וכולי, שמיים היינו יראה ואהבה, כשהם מריקים את השק וחושך מן יראה ואהבה,
והנה איש צרור כספו בשקו, צרור כספו זה בחינת הצדיק, צרור הכסף לקח בידו שהם הצדיקים, כמו שפרש רש"י שם בשקו, היינו שאור הצדיק נתחשך ונתלבש ונתכסה בכדרות ושק, היינו שמרגישים שהשק וחושר שהיה לה יראה ואהבה, זה מחמת שק וחושר שרשר עליהם אור הצדיק. זה נקרא, והנה יצרור כספו בשקו. ויראו את צרורות כספיהם המה ואביהם, היינו שראו והכירו שצרורות כספיהם תלוי בחומר, והצורה שנקרא המה ואביהם. המה זה החומר, זה כאילו שם המעשה, החומר, הגוף, האחור. ואביהם הוא השכל, שנקרא אב בחוכמה. היינו שהתגלו אור הצדיק, שיזכו להכירו, להבין תום, לראות אורו הגדול, הוא תלוי בשלמות המעשים, בזכות השכל. ואומר להם יעקב יהם, היינו תוכחות השכל שמוכיח את החומרים, את החומר, את הגוף האחור, שם כלי המעשה, שהוא תולה אחרי סירחון בכלי המעשה, וזה שאומר להם יעקב, אותי שיקלתם. שעל ידי המעשים האחורים גורמים לכיליון והפסד לשכל. יוסף איננו, מבחינת הון יוסיף רעים רבים, ושמעון איננו, זה מבחינת ושמו הולך בכל המדינות, הנעשה על ידי מבחינת הון יוסיף. אותו ושמו הולך, כן, ושמעון איננו, אז ואת בנימין תיקחו, זה מבחינת מזבח בחלקו של תורף, שהוא בנימין, שעיקר שלמות השכל תלוי בזה. דהיינו, השכל מוכיח ואומר כך, שעיקר החסרון שנתאחר, למה נתאחר המוח? הוא תלוי בחילי המעשה, היינו צדקה. שהצדקה תלוי המעשה, מבחינת והיה מעשה הצדקה. שעל ידי נשלם השכל, כשנותנים צדקה, על ידי זה נעשים גרים, ועל ידי זה נשלם המזבח, שהוא בחינת שולחנו של אדם. דהיינו שזוכים לאכול בקדושה, ואז נשלם השכל, ואז זוכים לראות אור הצדיק, ועל ידי זה מקבלים ממנו יראה ואהבה. עד כאן.